חופשה בפראג, מחזה מאת אפי כהן, בימוי ישראל פוליאקוב, שחקנים אופו ויינגרטן, אסתי קוסביצקי ואורי אברהמי. ההצגה הועלתה לראשונה בפסטיבל לתיאטרון קצר בצוותא. קטע א', קרי. מה אתה הבאת? מה שביקשת. אני רציתי גבינת צון. נגמר להם הגבינת צון. בטח שנגמר. עד שאתה קם. תאכל, תאכל. לא יכול יותר, אני מתפוצץ כבר לגמרי. באמת תאכל, אנחנו שילמנו מספיק כסף בשביל ארוחת בוקר הזאת. אקסיוז מי. תראה מה זה, היא לא עונה לי. היא לא ראתה אותך. אקסיוז מי. מה את רוצה ממנה? מה שתביא עוד גבינת צאן. בשביל מה שילמנו כל כך הרבה? תרצה, אני לא הולך עוד פעם למלא את הצלחות. אתה תלך. כבר שש פעמים אני הייתי שם, זה לא נעים לי, כולם מסתכלים עליי. על מה אתה מדבר? אף אחד לא מסתכל עליך, תרגע. אבל מה עוד את רוצה שאני אביא? לחמניות טריות. אלה כבר יבשות. אלה אותן לחמניות. אבל מה?